שלום, אני צח גרינפלד. הפרויקט שלי זה פיתוח עמדת שליטה לכלי רכב בלתי מאויש. היום התחום של כלי הרכב הבלתי מאוישים הוא מאוד מאוד מתפתח. הפרויקט מבוצע לצבא. העמדה היא לכלי רכב שנקרא ג'יניוס, על בסיס טומקר. כיום מה שקורה, העמדה היא עמדה סטטית. יש תצפיתניות ששולטות ברכב בצורה סטטית, הם לא מקבלים שום חיווי, למעט חיוויים ויזואליים. זאת אומרת, זווית הרכב, מצב הרכב, הכל בצורה ויזואלית, מופיע על המסכים. הפתרון שלי הוא בעצם לקחת שני קונספטים. סימולטור דינמי ועמדת שליטה ארגונומית. כאשר משלבים בין השניים, יכולים לקבל יכולות מאוד מאוד גבוהות של שליטה אינסטינקטיבית. זאת אומרת שאם הרכב נמצא באיזשהו שפץ, העמדת שליטה באופן מיידי הופכת, נותנת את אותו שפץ, את אותו שיפוע, את אותה קפיצה, וככה היא יכולה לקבל החלטות בצורה מאוד מאוד אינסטינקטיבית. גם ההגה הוא הגה פורס פידבק, שזה הגה שנלקח מעולם הרכב של חברה שמייצרת הגעים חשמליים לרכבים. גם הדוושות, זה דוושות שנלקחות מעולם הרכב, ודבר שיוצר בעצם יכולת של כאילו יושבת בתוך הרכב, וככה היא יכולה לקבל החלטות מאוד מאוד מהירות ואינסטינקטיביות. כל זה מתחבר ביחד עם עמדת שליטה שמאפשרת יכולת של ישיבה מאוד מאוד ממושכת בלי לאבד את הריכוז, מכיסאות מאוד מאוד ארגונומיים ונוחים, מיקום ההגה, מיקום המסכים, מיקום מסך המפקדת, כל מיני עזרים שיש על מנת לשמור על שכמות, קו שכמות וכל העניין הזה על מנת להפחית את הלחצים על השרירים. וככה בעצם הן יכולות גם לשלוט ברכב שצריך בצורה מאוד מאוד טובה ואינסטינקטיבית, וגם מתי שזה משמש כעמדת תצפית, לשבת במשך שעות ועדיין לא לאבד את הריכוז.